שלום, ותודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו את הקשר בין דרגה של מטריצה למספר פתרונות, כאשר המטריצה היא מעל שדה סופי. עכשיו נראה קצת תרגילים בנושא. אז בואו נתחיל. נזכר תחילה במשפט, AX שווה ל-B מערכת משוואות לינארית, כאשר A מטריצה מסדר M על N, מעל F, ו-F שדה סופי. בואו נזכר איך היו סעיפי המשפט במקרה הזה. למערכת אין פתרון אם ורק אם הדרגה של AB גדולה מהדרגה של A. למערכת יש פתרון יחיד אם ורק אם לדרגה של AB שווה לדרגה של A שווה ל-N. יש פתרון והוא יחיד. והנה ההבדל בין השדה הסופי לא סופי רק בסעיף ג'. למערכת יש כמות סופית גדולה מ-1 של פתרונות אם ורק אם RAB שווה ל-RA, יש פתרון, ו-RA קטנה מ-N. פחות מהנעלמים, זה אומר שיש יותר מפתרון אחד. אבל לא אין סוף פתרונות, כי השדה הוא סופי. אז בואו נפתור את התרגיל הראשון, הנה תרגיל מספר 1. פיתרו את המערכת ההומוגנית AX שווה ל-B, כאשר A זו המטריצה הנתונה כאן, מעל Z5. אה, האם שכחתי את B? אני לא רואה פה את B. לא שכחנו. איפה B מופיע? בכותרת. מערכת הומוגנית. אם המערכת היא הומוגנית, B שווה ל-0, לא צריך לכתוב אותו, זה כבר כתוב. אז נדרג את מטריצת המקדמים המורחבת. למרות ש-B הוא 0, אנחנו עדיין מדרגים מטריצת מקדמים מורחבת. זוכרים? חץ, שלוש נקודות וחץ, תפתרו לבד, ולא לשכוח שאנחנו עובדים מעל Z5. תדרגו לבד מעל Z5, כבר עשינו הרבה דוגמאות כאלה. והנה מה יוצא לנו בסוף, 1, 2, 0, 0, 0, 0, 0 4, 0 ושורת אפסים. משוואה אחת שהייתה לנו התאפסה לחלוטין. קיבלנו, RAB שווה ל ra נכון? RAB, יש לי פה 0, לכן RAB לא גדל. RAB הוא 2 וגם r, הוא 2, ולכן יש לנו שלושה נעלמים, אז מספר דרגות החופש יוצא, 3 פחות 2 שווה ל-1. בואו נפתור, הנה המערכת מה שיצא לנו אחרי הדירוג, המטריצת מקדמים. פותרים מלמטה למעלה, המשוואה למטה, 4z שווה 0, 4z שווה 0, לכן z הוא 0, והמשוואה הראשונה, x ועוד 2 y שווה 0, x ועוד 2 y שווה 0, נבודד. את x על ידי העברת שני y לצד שני, מחברים שלושה y לשני אגפים, לא לשכוח, אנחנו מעל z5, אז x שווה לשלושה y. זהו, יש לנו x, יש לנו y, יש לנו z, איך נראה אוסף הפתרונות? s שווה, במקום x שלושה y, y זה y, וz יצא לנו 0. אבל y הפעם שייך ל-z5, ולכן אני יודעת בדיוק מי הם הפתרונות שלי. כש-y שווה 0, 0, 0, 0, כש-y שווה ל-1 מקבלים 3, 1, 0, כש-y שווה ל-2 מקבלים 1, 2, 0, וכן הלאה. בדיוק חמש פתרונות. למה? כי ל-y יש חמישה ערכים שונים שהוא יכול לקבל. הנה תרגיל נוסף. הנה מטריצת המקדמים, והפעם, שימו לב, אנחנו מעל Z7, מטריצה 3 על 3. פיתרו את המערכת AX שווה 3, הפעם המערכת לא הומוגנית, מישהו צריך לתת לי את B, הנה ה-B שלנו. נדרג מטריצת מקדמים מורחבת, נכון? באופן מאוד לא מפתיע, אתם מדרגים לבד, והנה מה יוצא לנו. 1, 2, 2, 3 ושתי שורות אפסים. הפעם יתאפסו לנו שתי משוואות. קיבלנו ש-RAB שווה ל-RA שווה ל-1, ולכן יש לנו שלושה נעלמים, דרגה 1, כמה דרגות חופש? 3 פחות 1 שווה 2. שתי דרגות חופש. בואו נפתור. הנה המטריצה שקיבלנו, משוואה אחת. x ועוד שני y ועוד שני z שווה ל-3, נעביר אגפים, נחלץ את x, x שווה ל-3 פחות שני y פחות שני z, נעבור לכתיבה מעל z 7 מינוס 2 פה ופה זה 5, 3 ועוד 5 y ועוד 5 z, לזה שווה x. זהו, סיימנו לפתור, כי יש לנו רק משוואה אחת, לחלץ רק נעלם אחד. בואו נכתוב את אוסף הפתרונות. במקום x אני כותבת מה שיצא לנו פה, 3 ועוד 5, y ועוד 5, z, y וz נשארים חופשיים, אבל ב-z, 7. כל אחד מהם יכול לקבל 7 ערכים שונים. ולכן מספר הפתרונות יהיה 7 לפה, וגם 7 לפה, סך הכל 7 בריבוע, 49 פתרונות. הנה סעיף מעניין. האם קיים b, כך שלמערכת x שווה b, אין בכלל פתרון? מזכירה לכם שזו הייתה המטריצה שיטה, עבדנו. ראינו שהדרגה של a היא 1. לא משנה איזה b תבחרו, כאן הדרגה של a נשארת 1. לא משנה איזה b נבחר. זה לא יהיה קשור לדרגה של a. r, a, תמיד, תמיד, יהיה 1. לכן, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לדאוג ש-RAB יהיה גדול מ-RA. כלומר, במקום אחד שיהיה או שתיים או שלוש, לא חשוב. ברגע שהיא תגדל, נוכל לדאוג לכך שנקבל סתירה. תחשבו רגע, האם נוכל למצוא B שייתן לנו דרגה שלוש? תאורטית, כן, אנחנו רוצים יותר מאחד. שלוש הוא יותר מאחד. אבל תזכרו, אם rA שווה ל-1, בכמה יכולה לגדול הדרגה של rAB ביחס ל-rA? תחשבו על זה. נכון, 3 לא נוכל לקבל. תאורטית, אפשר לבקש. בפועל, לא נמצא כזה. אז אני משאירה לכם לעבוד ולבדוק שאם נבחר את B להיות 0, 1, 0 וננסה לפתור AX שווה ל-B, כאשר נדרג את מטריצת המקדמים המורחבת, אנחנו נקבל 1, 2, 2, 0, זה לא ישתנה, 0, 0, 0, 1, מה שאומר לנו שיש לנו מצב של סתירה. RAB גדול מ ra RA נשאר 1, RAB הפך להיות 2, גדל בדיוק ב-1, וקיבלנו שאין פתרון. והשאלה האחרונה בנושא הזה, האם קיים בי כך שלמערכת תהיה שבע פתרונות? לא רוצה 49, אני רוצה שבע. אני יכולה למצוא כזה? איזשהו בי שייתן לי את זה? שוב, זו המטריצה, והדרגה בלי קשר לבי, נשארת אחד. כל עוד לא שיניתי את מטריצת המקדמים, לא שיניתי את הדרגה שלה. ולכן, כדי שלא תהיה סתירה, צריך לבחור איזשהו בי, שהדרגה לא גדלה, כלומר שנשארת 1 ו-RAB נשאר 1. רגע, אז אם RA ו-RAB הם 1, כמה דרגות חופש יהיה? אין לנו שליטה על זה, 3 פחות 1 זה 2. לכן, אין לנו מנוס, בגלל שתמיד יהיו לי שניים חופשיים, אי אפשר לבקש או לדרוש או למצוא איזשהו B שייתן לנו שבע פתרונות. תמיד יהיה שבע בריבוע, זה יהיה פי של השדה, במקרה הזה שבע, בחזקת דרגות החופש. במקרה שלנו תמיד יצא שתיים. ולכן במקרה של מטריצת המקדמים הזו, בסופו של דבר רק 49 פתרונות או כלום. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה עוד קצת תרגילים, אבל בשדה האינסופי. תודה רבה.